לתת מקום לפחד, אותנו לשנות. יש כבר אלבום ראשון ועוד 2 בדרך. מלכי הלילה הוא האלבום הראשון של פזמון אחים, פרויקט יצירתי, טיפולי, אישי וקבוצתי, שהיוצרים בו הם לוחמים שנפצעו בקרב פיזית או נפשית או גם וגם, ובאמצעות עמותת אחים לחיים התחברו לבית הספר למוזיקה רימון ולמוזיקה. כותב עוד שיר אופטימי וזהיר בלי אכזבה. ב7 באוקטובר בעצם על הבוקר הקפיצו אותנו, מגיעים לכיסופים, כמויות של ירי במרחב, תוך כדי יש רקטות ששומעים אזעקות ברקע, וברגע אחד פתאום יורים עלינו מחבלים מכיוון אחד. הקרב בקיבוץ היה קשה. ירי ואי ודאות ובסוף רימון. יצירה לנפש היא כמו שהספורט הוא לגוף. טראומה זה בסוף אנרגיה. זה אנרגיה שנקלט בגוף, אתה צריך איכשהו להוציא אותה. יצירה של מוזיקה זה כלי ביטוי מאוד חזק. זה כלי ביטוי, אתה מגיע למצבים שאתה לא יודע לבטא את עצמך, אוקיי? אתה לא יודע להגיד מה אתה רוצה. שלומי גבילי הגיע לזה בדרך קצת אחרת. אני נפצעתי בעזה, בח'אן יונס, לפני 20 שנה, בעצם ב-2004, במוצב מורג. הייתי חובש קרבי. חטפנו הרבה מאוד הרוגים, חדירה למוצב. באירוע שלי אני חטפתי למעשה פצמ"ר, תוך כדי התקלות מאחורי הראש, שנחת ממש עליי. והוא הרג חבר קרוב, את מיכאל צ'יזיק, ואותי הוא פצע קשה. הוא הגיע למוזיקה כי עשתה לו טוב, ואז הטראומה התגברה. והטראומה הייתה שם תמיד, פוסט-טראומה. מההתחלה, אני זוכר כזה, עוד בשיקום הייתי כזה, יושב בחדר והייתי מדמיין שהוא מתפוצץ. זה תמיד היה, ובלילה וצעקות וכאלה ודברים. אבל הטראומה טיפסה וטיפסה וטיפסה ונגסה עוד ונגסה עוד מהחיים. והמוזיקה הייתה המפלט וגם הטיפול. זה בדיוק מה שהוא והיוצר, הזמר והמלחין ארי גורלי עושים עם הלוחמים והסטודנטים. מחברים, מטפלים ויוצרים. אני חושב שפשוט זה אימת את הכלי הזה שגם ככה הכרתי אותו ונדהמתי לגלות איך שהוא מציל חיים בבתי חולים לבריאות הנפש בכל מיני מקומות. אז השנה הוא פשוט קיבל, כאילו זה קשה באימונים, קל בקרב, אז עכשיו בקרב. ארי מוביל יחד עם רימון את החיבור הזה בין מוזיקה לנפש בשורה של פרויקטים פורצי דרך בבתי חולים למתמודדי נפש. היו 2 פרויקטים, עכשיו יש כבר 6 בקבוצות של נפגעי הנובה, בכפר איזון, פזמון הלב ופזמון הנפש, לוחמים ופצועים ומתמודדים. אנחנו כולנו מקבלים, אני חושב, שיעור ענק באיזה עוצמה יש למוזיקה בתוך המצב שאנחנו נמצאים. זה פשוט כלי שנותן מרפא. להיעזר, לקבל כתף חמה. מה קורה? מי זה? זה ג'ק, כלב שירות שלי. להישען. נווה, לוחם ואב ל2, למד שהוא זקוק לעזרה. התחילו סימפטומים של דיכאון ומתח גבוה בגוף והימנעות והתמכרויות, אובדנות וכן הלאה וכן הלאה, ממקום מאוד תפקודי שהייתי בו, לאט לאט הפסקתי לתפקד עד שהגעתי למצב שאני לא מתפקד בכלל. הפסקתי לעבוד, הפסקתי לצאת מהבית, זה היה מאוד מאוד קשה. ולא הייתה לי ברירה, אז הלכתי לבקש עזרה. מי שהוא תופס. בפזמון אחים הוא מצא את הדרך לומר דברים לעצמו וגם לאבא שלו בפעם הראשונה. אז השיר שלי הוא על משפט שכל הזמן היה חוזר לי בראש, זה אבא אם אתה תופס. שהילד רוצה לקפוץ, אבל הוא צריך שתתפוס אותו. אבא, אם אתה תופס, אבא,
ממקום שלא רוצה להיעזר, רוצה להיות חזק. אז בעצם ההזדמנות הזאת להרפות ולקבל עזרה, היא הייתה לי מאוד חזקה. אבא, אם אתה תופס, אבא, אם אתה תופס, אבא... כשאני במוזיקה, אז אני מרגיש שכל המחשבות האלה והרעשים שיש לי בדרך כלל, כאילו... חלק מתהליך הטיפול הוא החיבור לקבוצה שמורכבת ממתמודדים ולוחמים, וגם סטודנטים ברימון, שלכל אחד ואחת עניין אישי שלהם, שהם מביאים פנימה לתהליך ולחיבור. אז אבא שלי הוא הלום קרב, אז אני מכירה את זה מהבית, את כל העולם הזה, והמוזיקה גם הייתה בבית נוכחת, אז זה שני עולמות שתמיד הייתי שם. על אף שאתה שם, אבל בעצם כאן איתי. במהלך הדרך איבדתי המון חברים, גם שניים מאוד מאוד קרובים לליבי, שזה נועה וגידי חיאל, שזה כמו אח ואחות עבורי, ממש. הבנתי כמה בעזרת פלייליסטים של אותם אנשים שנרצחו והלכו מהעולם הזה, הם נותנים כוח דרך המוזיקה. ורציתי להמשיך לקחת את הדבר הזה בעצמי, כאילו. גם בשביל עצמי וגם לאחרים. אחד מהשירים מהאלבום שיצא, זה שיר שאני כתבתי אותו ממי שחי לצד הלום קרב. זאת אומרת, האחים כתבו שירים מהזווית שלהם, מהראייה שלהם, ואני כתבתי מזווית של מי שמסתכל וחי לצד הלום קרב. נוצר כאן דבר ייחודי, אבל יש פה גם שיטה, תהליך מובנה של יצירה שמאפשר כניסה לנבחי הנפש ומאפשר להתמודד. לנשיא רימון, יהודה עדר, יש תובנות פשוטות ונחרצות. קודם כל בוא נסכם שיצירה זה סבל. היצירה עצמה היא סבל והיא נובעת מתוך סבל. לא ראית אף בן אדם שיצר משהו בגלל שהוא היה מאושר. אם אתה מאושר, אתה הולך לים, אתה מדבר עם חברים. אם אתה מרגיש איזשהו קושי, איזשהו סבל, אתה כותב שיר, אתה מצייר ציור, אתה רוקד ריקוד. כל פעם יש איזשהו משהו שהוא פחות. והדבר הזה מאפשר לך להתמודד עם הפחות הזה ולהעצים את עצמך. אם לוותר או לנסות. בסוף כל שנה אנחנו עושים מופע של השירים ובאות המשפחות, ופתאום הם מגלות את האבא הפוסט-טראומטי, את האח הפוסט-טראומטי. הילדים רואים את ההורים שלהם, את האבא שלהם, פתאום במקום שהוא לא עצבני וחסר שקט, אלא הוא שר את הכאב שלו. עדר, שהיה חבר להקת תמוז האגדית והאב הגאה מאוד של אלון עדר, יודע שהכל תלוי בליהוק ובעיתוי. קודם כל, את כל החיבור של התלמידים שלנו וכל העשייה הזאת עושה בחור שקורה שכל אחד מרגיש שהוא יכול לעשות כל דבר וזה יתקבל בשטח. הסוד טמון בניסיון ובתעוזה של אריוס שלומי. שלומי עם אולפן ההקלטות בקיבוץ העוגן, שערך את גדולי האומנים, ברי סחרוב, אהוד בנאי וכל הגדולים. וארי, מלחין ויוצר, מוזיקאי, אבל גם עם יכולת אנושית נדירה, ושניהם לא פוחדים לגעת בכאב, לחטט בטראומה ולתעל אותה לכתיבה, הלחנה, אמירה, יצירה ושיר. זה שאני פוסט-טראומטי הפך אותי בהיותי רגיש לעוד יותר רגיש, אוקיי? גם הקריירה שלי כולי זה בגלל שאני בן אדם רגיש. אבל אני מאוד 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 רואה את זה אצל חבר'ה שיש להם, אין להם, זה עברו חוויה כזאת. אתה רואה את ההתחלה של זה. אתה מזהה את ההתחלה. אני רואה את עצמי בהם, אני רואה אותם בהם, אני רואה את זה מכל מיני זוויות. אני לא יותר טוב, וזה כל אחד הסיפור שלו, כן? זה גם האמצעי שלהם לצאת החוצה לעולם. אני אומר, עכשיו זה פעם ראשונה שהעולם הולך לשמוע וכאילו לראות את התהליך שאנשים עברו. כי שיר למה הוא מתכוון,
אני לא רוצה לשאול, אני רוצה שידבר, ואני לא רוצה לחשוב לפני שיגמר, לפני שיגמר. ובסוף, משהו יוצא. אני רואה בזה משהו עוד יותר של משהו אינסופי. משהו שאנחנו חתמנו. וזה הכוח של מוזיקה בעצם בכלל של הקלטה, שאתה רוצה רגע, אתה תופס רגע, אתה חותם אותו והוא אינסופי. אנחנו נמות, נלך, נחזור, לא יודע מה יהיה איתנו, אבל הוא יישאר. לא משנה, יקשיבו לו או לא, אבל הוא קיים. יצרנו אותו, יצרנו את הזמן באותו רגע, וזה יישאר לעולם. למה הוא מתכוון? עכשיו, לא אכפת לי מאיפה זה יושמע, מה, וזה פחות מעניין אותנו. מעניין באיזה לב זה ייגע. וזה נוגע לאנשים עמוק, עמוק, עמוק בלב. זה לא מרפא להם את הפוסט-טראומה, זה לא משנה להם את החיים, אבל זה נותן להם משהו להישען עליו. זה נותן להם משהו, איזשהו ביטוי מאוד חזק, גם לכותב וגם למאזין בעצם. אז נשאר החיבור, ונשארת היצירה המשותפת, גם חוויית הפורקן. עכשיו יש גם אלבום, וכמובן, תמיד תישאר המוזיקה. כי אני לא רוצה לבכות, אבל